CultureBuzz Shalom. My name is Anat Levin. I was born in Jaffa, Israel. I live in Givatayim. I will read from my book, Slowly Revolving Anna, and the name of the poem is Birthday Poem 2005. נולדנו אילמים, ניצני בשר חברים. צריכים היינו להתרומם מאצל האדמה, להיאחז באוויר כבקורה. היו אמיתות ברורות לזכור, למשל, הידיים עושות. שמענו על כאלו שניסו לעוף והתנפצו אל תקרת השמיים. נשארנו יושבים. לאט למדנו לדבר, ביחיד, ואז ברבים.